בוא נעשה את הסמר. כן. אני די, תעזבי אותו, תעזבי אותו, זה יותר מדי, הוא לא הרגיש את זה בכלל. לזוז, לזוז. לא, היא לא מצליחה. אבל לא עליו. פיפי, מה אתה רוצה? תלך עם שנייה עכשיו. רגע, לא, אני אשאר לשאול את זה וזה יעבוד תמיד. הנה, יוסה. בחורה, אז רואה, זה מפסיק. תביאי, אני רוצה לשים את זה. בוא, פיפי. תדארי, כי זה מלא סבון שם. מור. מור, שפך מלא סבון. תיזהר, אוי, הוא עובד על זה. בואו נניח את זה איפשהו. כן, כאן, תראו. כאן, כאן נשים את זה בפינה, ואז כולם יראו. הוא עוזר לה. הוא עוזר לה. מור, את על הסבון. אופיר, צ'וק, תעזור, תעזור. בוא נשים את זה כאן בפינה. כן, עודד צודק, רגע. היא תעשה לבד, אל תציגו לה. כן, זהו, פה. אופיר, לא לגעת. עודד, זה ייפול. דיברתי עם דרית עכשיו. ג'וקי! הנה, זה. אבל הכל הולך לשם.